הנמוכים, את הפוגות המתפרצות במרחב... ועכשיו, פוגות, שוב פוגות, במבנה הספרה 20. 20 שנות המדינה, פוגות, ובאופק המיראז'ים, מטס של יותר מ-50 מיראז'ים, בפורמציות של שישה במבנה של יהלום. יהלום של מיראז'ים. זאת הייתה התחלה. מדהים, אני לא ידעתי שזה נשמר. נשמר, טוב, יש הפתעות גם אצלנו. קלעים, זה הזמן, הופכים דף, תהילי שניים? כן, תהילי שניים. מבט השבועי, כלומר יומן השבוע, מבט אירועים השבוע. עוד המון, המון תוכניות עשית. רוב התוכניות שעשית בטלוויזיה ושהיית מזוהה איתן, היו תוכניות של תרבות, של אירוח ושל תרבות. נדמה לי שאתה היית האיש שלנו באנגלית בכלל. זאת אומרת, היה בא מישהו מחוץ לארץ, אז מי ידבר איתו? רם עברון. עכשיו אתה עושה שטח הפקר, כל שבוע, שהיא תוכנית לוחמת. היא תוכנית מסוג אחר. אני חושב, למה דווקא עכשיו בחייך הגעת אל הדבר הזה שיש לו יותר שיניים מאשר אי פעם בקריירה שלך? אני חושב שזה מקרה. לא נעים לי לומר. שום אידיאולוגיה שלי. אני יודע שאחרי שידור מסוים פנה אליי מוטי קירשנבאום ואמר, אתה צריך לעשות משהו עם שיניים? אני אפילו לא שאלתי אותו למה אני ולמה עכשיו. והוא אמר, תקשורת. נמאס לנו להיות שק החבטות של כולם, הגיע הזמן לחבוט בחזרה. זה פחות או יותר היה המצע. והאמת היא שהחבטות היו לא מעטות, נכון? בעיקר בתחילת הדרך, מצד העיתונות הכתובה בעיקר. כן, אבל זה היה צפוי. אני יכולתי לכתוב מראש את הביקורות בשביל, תגיד לי מי ואכתוב לך את הביקורות. אגב, לא רק על התוכנית הזאת, ולא רק בזמן האחרון. הדברים ידועים ומוכרים, וכל מי שנמצא בסביבה יודע על מה מדובר ומה החשבונות. אתה מודע לכך שבעצם התרבות נראית היום בעיניים שונות בטלוויזיה? כלומר, רואים אותה בעיניים שונות מאשר פעם? אתה מזמין אצלי את התשובה, לא שמתי לב. כן, אני מרגיש. כן. זה מצער אותך? תראה, זה לא מצער אותי איך היא נראית בטלוויזיה, זה מצער אותי איך היא נראית נקודה. בכלל. כלומר, אתה חושב שזה בעצם השתקפות של המציאות, לאו דווקא של, זה, של התפתחות או הידרדרות הטלוויזיה. זאת שאלה שאם אני אענה עליה ברצינות, היא תוציא אותך גם מהטווח המורחב שלך מהיום, מפני שזה באמת נושא קשה ומורכב. אתה יודע מה? נלך לאחת התוכניות הראשונות שלך, צירופים. 1969, אני חושב אילון גויטן היה המפיק שלך. והבמאי נדמה לי. והבמאי. זה בעיקר מדהים משום שזה אתה ינוקה. שים לב, לכולנו. בתחילת הדרך. יש לה למלחמה פינות קטנות של שלום משלה. היא מסוגלת לספק בעצם את כל הצרכים, בכלל זה את צורכי השלום. דאגו לכך מראש שאם לא כן ספק אם הייתה המלחמה יכולה להחזיק מעמד. כך על כל פנים טוען הכומר של ברכט במחזהו אמא קוראז' וילדיה. עובדה היא שברכט כתב את מחזהו 300 שנה לאחר המאורעות המתוארים בו מלחמת 30 השנה. טוב, התבוננת בעצמך בגאווה מסוימת, כי אחרי הכל זה אתה, לא? גאווה? כולם היו בניי, מה זה גאווה? אגב, עניין המראה החיצוני בטלוויזיה, אתה והטלוויזיה, זה דבר שטרד את מנוחתך לאורך השנים? תראה, כמו שראית, אז עוד צבעתי את השיער, ואז עוד הייתי אוכל, לא הייתי אוכל וכו'. זה היה טבעי. כן. זה מה שהורס אותי, הדיאטה. ואתה, זה מאבק, מאבק דיאטה? דיאטיטי, איך אומרים? דיאטיטי. תראה, אם אתה תיקח את תוכניות זה הזמן, שזה 10 שנים, התוכנית הסיום של זה הזמן היו קטעים מכל מיני תוכניות, וזה היה אקורדיון, אני קיבלתי שוק. תראו את עצמי כזה, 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 אז זה מאבק, כן. אנחנו נראה לך עכשיו שני קטעים מתוך זה הזמן, שהייתה תוכנית שרצה זמן רב, אתה ראיינת המון אנשים. אתה זוכר דברים מפילים מהתקופה ההיא? זאת שאלה שתמיד אומרים לי, כשאני שואל, אתה היית צריך להגיד לי להתכונן. אתה יודע מה, נראה לך קודם את הקטעים ואתה תחשוב. כן, אבל אני אגיד לך דבר אחד. טוב, תראה את הקטעים. טוב, אתה רוצה להגיד דבר אחד?
אני לא יודע אם אתה מתכוון להראות את קיסינג'ר. כן. אבל אני רוצה להגיד לך דבר שקשור בקטע מניקוי ראש. טוב. בנדל היה שמו של השוער בירושלים אז. זכרונו לברכה. ששיחק פה את קיסינג'ר ושדמה לו דמיון מדהים. ובכן, שתדע לך שהשתמשנו בו בסיטואציה מדהימה, עוד לפני ניקוי ראש. אולי אחרי הקטע, אז אני לא זוכר. כאשר עשיתי את השבוע יומן אירועים, כפי שהוא נקרא אז, ומנהל החדשות היה דן שילון. יצחק רבין ז"ל הגיע להתראיין אחרי הצהריים בהקלטה, אחרי שהוא נפרד בכעס רב מקיסינג'ר, ולא ליווה אותו לשדה התעופה כמקובל. והוא בא והוא היה מרוגז. ושילון ואני חיכינו לו בכניסה לבניין, ותמרנו אותו אל השוער שהיה מר בנדל. ורבין נתקע ואמר, אבל הוא נסע! אמר, מי זה? זה הסיפור. אנחנו נראה אותך בשני קטעים מתור זה הזמן, באחד באמת את קיסינג'ר אתה מראיין, ובאחר את שחקן הקולנוע ג'ק למון, וכדאי לשים לב לשני צעירים שיושבים שם לידו, כיוון שלימים הם נעשו מפורסמים מאוד. והכריחו אותנו להביא אותם, לא ידענו מי הם. לא רצית אותם. לא, אמרו, עם למון עם כל הבנדה. כי הם היו אז כולם כאן בהצגה של יוג'ין אוניל, שמסע ארוך אל תוך הלילה. הנה. You said once, if I'm not mistaken, that you'd like to be a football head coach. Is that true? Yeah, head coach. Is that not equivalent to some degree in politics to wanting to be a president? Or am I exaggerating a little? Well, I said it as a joke, but it would be good fun. Which one of the two? Head coach. A president I'm not eligible for. Mm-hmm. Why? Because you have to be native born. Well, one day maybe. In the United States. But maybe there's no prohibition against being an emperor. Dr. Henry Kissinger, thank you very much indeed. You, if I'm not mistaken, directed one film only. Yes. Koch with Walter Matthau. Yeah. Why didn't you go on directing another film? I would love to direct another film. I think that I would never sort of phase my career out or change it and tend more towards directing. Good, bad, or indifferent, I would rather, I am an actor, but I enjoyed it immensely. I just haven't found a film or a script since then that really grabbed me, where I felt I was the right one and I really wanted to do it. But I enjoyed it immensely. A lot of that was because Walter is so close to me and very dear, like a brother. But the experience was wonderful. And it's good for an actor to do it. He's still directing. Don't worry. He's still directing. And I have to straighten the kids out every night. And they go, oh, you have no idea what I go through. Oh, my God. והשניים שלצידו באמת הם קווין בייקן, שהוא שחקן יוצא מן הכלל בקולנוע האמריקאי וגם במאי עכשיו, ולצידו פיטר גלגר, שאפשר לראות אותו גם בקולנוע וגם בהרבה סדרות בטלוויזיה. ועכשיו, אנחנו רוצים להראות קטע די זורק, אבל זה קטע שאתה מנצח על תזמורת, זה במסגרת אלגרו. אבל לפני זה, אתה יודע, לך יש תדמית, אנשים חושבים שאתה יקה. זאת אומרת, אני לא יודע למה נדבק אליך העניין הזה. זאת אומרת, ככה, כאילו, אולי זה משהו בעניין התרבות באמת, ובתחושה כאילו יש איזה משהו פיין שמקר, היא מתנסה, ככה, מורם מעם. יש לי כמה הערות, הצטברו לי בטקסט הזה, ותמשיך. ואז התברר לי בכלל שאתה לא יקה ולא בטיח. אתה נולדת בתל אביב, לא רק שאתה נולדת בתל אביב, אלא שאביך נולד ביפו, תל אביב. ירושלים. בירושלים. אני יודע מאיפה מצאתם את הטעות הזאת. אז תגיד אתה. לא חשוב, לא, הכל ירושלים. המשפחה היא בעצם ממוצא הונגרי בכלל. יפה. זה בסדר? שבעה דורות אחורה. תחילת המאה ה-19 זה התחיל? משהו כזה, בתי הונגרן וכו'. כן. עכשיו, אתה התגלגלת לטלוויזיה ולתקשורת באופן מקרי לפי דעתך? זה משום שהיה לך קול טוב? והתגלגלת? שום מקריות לא הייתה בזה. אני מגיל 5 החלטתי שיש לי קול טוב להופיע ברדיו. באמת? והייתי אפילו באולפן הילדים. תקופה מסוימת אצל רות שפירא ז"ל ואחר כך אצל מיכאל אוהדי בדרך חיים ארוכים. ואחרי זה השתתפתי בחידון המוזיקלי במשך שנים, שמי היה רמי המבורגר דרך אגב, גם לכן חשבו שאני יקי. פה היקיות, כן. ובסופו של דבר בגלי צהל, מישהו, משהו, אני כבר לא זוכר, הוזמנתי לבחינות ואמרו לי אתה תהיה תקליטן. זאת אומרת מנהל התקליטייה.
והתגנפתי לאולפן לאט לאט. אני חשבתי שמוזיקה זאת הקריירה הנחשקת שלך. גם אני חשבתי, אבל זה איכשהו לא הסתייע. אתה בן שש נשלחת ללמוד בכינור לנגן, נכון? משהו כזה, כן. נשלחת זה יפה. משום שלא... כי אני רציתי לנגן פסנתר. ומה, יותר קל היה להשיג כינור מאשר פסנתר? לא יותר קל, בכלל לא בא בחשבון לדבר על פסנתר, אך יש מלחמה עכשיו, כאלה מין. והמורה שלך היה המלחין יצחק עדל. זיכרונו לברכה. על הים הגדול. שמאוד לא אהב ללמד ילדים. היה איש מקסים, אבל הוא היה צובט באוזן. כלומר, אתה לא אוחז בכינור היום משום שהוא לא אהב ללמד ילדים? לא, לא. אני חושב שיש לי הרגשה עמוקה ומבוססת שזה לא היה משנה הרבה. ובכל זאת, 12 שנה ניהלת את מרכז המוסיקה משכנות שעננים בירושלים. כן. ואני יודע שאתה מטורף על כל מיני תקליטים והקלטות ישנות, ואתה אחד מן האספנים היותר בולטים בארצנו. נכון. יש לי גם תוכנית בכל המוזיקה. בשם דור הזהב, שמשודרת ביום שישי ב-6, עם שידור חוזר ביום רביעי ב-11 בלילה. אתה מוזמן לחזור על זה. כל המשוגעים מוזמנים אם הם עוד לא הגיעו. ואתה מקדיש לזה הרבה זמן, עניין החיפושים? המון. אתה מחפש ביצועים ספציפיים? כן. לא מעניין אותך סתם דבר ישן? לא. אני מחפש דברים ספציפיים, אני מחפש דברים שאפשר ללמוד מהם היום, דברים שנעלמו מאמנות הביצוע בימינו בצורה מדהימה. אז אני לא אוציא ממך שרצית בעצם תהילה על הבמה המוסיקלית. לא, אתה יכול, אתה יכול. תגיד, רציתי. רצית להיות גם מנצח בין היתר? כן, כן. כי אתה יודע מה, כשנראה... מנצח, כנר, סנטרן, שחקן גם. כשנראה את הקטע הבא, לא יהיה ספק בלב איש שאתה רצית להיות מנצח, ואתה עושה את זה עם הרבה תעוזה. הנה, מתוך אלגרו, צחי שמעוני מנחה. יעלה ויבוא אל דוכן המנצחים. כן, מאסטרו רם עברון מקבל את השרביט מידי מנדי רודן בפתיחה של היצירה אולי הידועה ביותר מהרפרטואר הקלאסי, הסימפוניה מספר 5 של לודוויג ואן בייטהובן. בבקשה. מאסטרו? מאסטרו? אתה יודע, זה השתפר מאז ראיתי את זה בפעם הראשונה. אתה יודע, אגב, יש לזה נטייה, נכון? ככל שהשנים עוברות, הדברים הישנים נראים יותר טוב. כן, לא, אני מתכוון, הניצוח השתפר. דרך אגב, שתדע לך, אנשים אומרים, כמו שצחי אמר, היצירה הכי מוכרת וכל זה, זה אחד הקטעים הכי קשים לניצוח, מפני שיש שם 3 מיניות בהתחלה. איך אתה מכניס אותם? העסק הזה של ה... זה סיפור. אגב, בטהובן הוא החביב עליך, נדמה לי הקונצ'רטו לכינור שלו, זה מה ש... תשמע, כן, גם. אני חושב שזו היצירה הראשונה שהייתי מודע לה, יצירה קלאסית, משום מה. תקליט היה באיזה מקום. אתה יודע שאתה נראה מצוין, אתה המון שנים, בגלל זה אני... זה מהטלטלה הוא נהננו כבר, זה ש... המון שנים בעסק הזה. נדמה לי שאתה היית קריין החדשות של כל ישראל ב-1956. מבצע... אני אשם במלחמת קדש. אתה היית המכריז העיקרי. הראשון? כן. אחרי הפיפסים של 9. אני רוצה לשאול אותך... לא היה לי מושג על מה אני מדבר. לאורך השנים, אפרופו לא היה לך מושג, כיוון שהיית תמיד קרוע איכשהו בתקשורת בין החדשות לבין התרבות, איפה בעצם... אני גם הייתי בעיתונות הכתובה, אגב. אני יודע, היית אפילו מבקר קולנוע למרחב, אני זוכר. אמת, אמת. אבל איפה אתה נמצא? איפה הלב שלך? זה
זאת שאלה טובה, שאלה קשה. כשאני נמצא לא בחדשות, הלב שלי בחדשות, אני חושב, ולהפך. תראה, היום גם תוכנית התרבות המרכזית של הערוץ הראשון של דודו ויצטום, היא נמצאת בחדשות, אז אני כבר לא יודע בכלל מה... דווקא דודו ויצטום, אני רואה בו באיזשהו מקום ממשיך דרך שלך. תודה, ולכבוד הוא לי אם כך. כן. עכשיו, בעצם רמזים לשטח הפקר כבר מצאנו בקריירה שלך בטלוויזיה בעבר, כלומר, השתתפויות במוקד, לא הרבה פעמים, כבר היית בתפקיד של שדרן חוקר. אנחנו נראה לך קטע כזה, כשלידך דן סממה צעיר, ואתם מראיינים במוקד את מפכ"ל המשטרה אז, חיים תבורי. טוב, שלום רב לכם. אורחנו במוקד הערב הוא המפקח הכללי של המשטרה, רב ניצב חיים תבורי. ונדמה לי שהנושאים שנעסוק בהם הערב פחות או יותר מובנים מעליהם לכל מי שעוקב אחרי האירועים האחרונים. מר תבורי, בוועדת הפנים של הכנסת אמר חבר הכנסת שילנסקי התבטא בחריפות נגד המשטרה. בין השאר הוא דיבר על התפוררות ועל, הוא אמר, ממש יחסי שנאה בין אגפים שונים במשטרה, והוא ללא ספק התכוון לאותה נקודה שהוא עלתה עכשיו. אתה רוצה לומר שהיחסים בינך לבין מרקד מיחסי העבודה, אני מדבר עכשיו על תחומים אחרים, היו שפירים? יחסי העבודה באיזו תקופה? גם בתקופה האחרונה. יחסי העבודה, בהיותי המפקח הכללי של המשטרה, היו יחסים שבין מפקד לפקוד ברמה הזאת, בין מפקד לפקוד ברמה הזו, כמובן שאני לא קיבלתי כל מה שמר קדמי אמר לי, כשם שאני לא מקבל כל דבר מה שאנשים שונים אחרים אומרים לי. זו לא הסיבה לפגשתו? לא. כן. זה כמו... זה ממש זר לי, לא זוכר. אתה לא זוכר. כלום. טוב, תשמע, עשית המון, יש גבול. יש לך גם, אני חושב, חולשה מיוחדת לתיאטרון. אתה היית מאז ומעולם, כלומר, גם כתבת ביקורת קולנוע וגם... ראיינת לא מעט שחקנים ואנשי תיאטרון במשך השנים. נכון. זה הצד האנגלי שבך? לא, אני ראיינתי גם שחקנים ישראלים, אנשי קולנוע ישראלי. לא, החיבה לתיאטרון. אתה בילית לא מעט שנים באנגליה. כן, זה קלקל לי. זה קלקל לך באמת? כשחזרתי לארץ. היית נספח תרבות שלנו בעצם בלונדון. הייתי פעמיים, הייתי פעם ב-BBC בשנות ה-60, ופעם שנייה בסוף שנות ה-70 כנספח תרבות. אתה יודע, בדרך כלל כשאנחנו מראיינים אנשים, אנחנו לא רוצים שידעו את מי אנחנו נורא אוהבים ואת מי אנחנו פחות אוהבים. זאת אומרת, יש איזושהי אובייקטיביות שאנחנו לובשים, לא? נדמה לי ככה. כן, כן. סליחה שאני מדבר בגוף ראשון. לא, אני חושב שזה כלל יסוד. כן, צריך להיות. צריך להיות. כשאתה ראיינת את חנה מרון ועשית את זה כמה וכמה פעמים במשך הקריירה שלך, אתה התייחסת אליה יותר טוב מאשר על אנשים אחרים. היה משהו שכמעט הייתי אומר של מעריץ כשדיברת איתה. כן, אני מעריץ של חנה מרון. אנחנו נראה שני קטעים. מעריץ ביקורתי. אוקיי. אנחנו נראה שני קטעים שאתה מראיין אותה במרווח די רציני של שנים. תחילה מתוך התוכנית פנים או מסכה, 1970, ואחר כך מתוך תל שניים, 1993, 23 שנים, כשמשני הצדדים, חנה מרון ואתה. ולפני שאני מודה לך, חנה מרון, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה מאוד אישית. אבל בזהירות. אני אשתדל. אם הייתה ניתנת לך ההזדמנות לבצע דבר שעליו חלמת כל ימייך ועוד לא ניתנה לך ההזדמנות, מה היית רוצה לעשות? שאלה קשה מאוד. רגע, פאה ישנה? אני אענה לך. זה תמיד מלווה אותך כשמה טובה ההזדמנות. כן, זו ההזדמנות שאני תמיד מחכה לה. יש גיטרה. תודה רבה. Очень чёрная, очень красная. Очень жгубная,
и прекрасная. כאן אני מקפיץ אותך קצת, לקטע שבו בעצם התחלת, אולי התחלת כבר לפני זה, אני לא יודע, לשיר על הבמה. כן. כאשר הקאמרי, הרבה יותר מאוחר, עמד להעלות את פונדק הרוחות, ואת כפונדקית, היית אמורה לשיר מלכתחילה? כלומר, אם לא, אלתרמן זה, כתב... לא, זה סיפור די נחמד. אני לא רציתי להשתתף בהצגה הזאת. אני אז, זו הייתה תקופה שהייתי עמוסה, אני שחקתי בכל מחזה, כל מחזה ומחזה, ורציתי נורא לנוח. ומשום מה, לא, לא, הפונדקית, לא ידעתי מה, ואלתרמן מאוד רצה שאני אשחק. וחיפשתי איזשהו תירוץ, בשביל לצאת מזה. אז אני זוכרת, נפגשתי איתו ואמרתי לו, אתה יודע מה, תכתוב לי פזמון. אני נורא אוהבת לשיר פזמונים. אם חשבתי זה, פונדק הרוחות ופזמון, זה הרי לא הולך. תכתוב לי פזמון, אני משחקת. למוחרת הוא בא עם שיר הפונדקית ו... אז... אז תראה, הייתי מעריץ גדול מאוד בתוכנית הראשונה, אני חושב ש... יותר אני פחדתי ממנה פחד מוות. אני לא זוכר אם הכרתי אותה אישית לפני זה או לא, אני פשוט קשה לי לעשות שחזור הקטעים. אבל כן... לא, זה בסדר. וחוץ מזה, תשמע, היה פה קטע, היא שחקנית גדולה. אבל אני לא יודע איך זה עובד. כשאני אומר לה שאני נורא רוצה לבקש ממנה לעשות משהו אישי וזה, והיא צריכה לשחק את ההפתעה המוכנה מראש, היא עשתה את זה נהדר. אז אנחנו יודעים מה חנה מרון, מה החולשה שלה, מה היא רוצה בעצם לעשות. היא רוצה להיות זמרת, וזה נחמד שזה כל פעם בא לידי ביטוי. גם אני, ואני כבר אגב מגשים את זה, מממש את העניין. אני אמרתי, גם אתה בקנאה. עכשיו, אפרופו זה, הדבר שאנחנו רוצים לעשות, אתה, רמי רון, אתה אמר שמוזיקה זה דווקא אולי לא היה העניין, וטלוויזיה היה דווקא כאילו דבר שכן רדיו ורצית מגיל מאוד צעיר. האם להיות סופר היה העניין שלך? אהה. הייתי כבר מאושר שלא הגענו לקטע הזה. איך קראו לספר שלך? מקום שלישי. מקום שלישי. היה ספר שהסעיר לא מעט אנשים. היו בו כמה וכמה גם מטענים אירוטיים לא מבוטלים. כן, מישהי כתבה שהיא לא מאמינה והיא חושבת ששאבתי את המידע שלי מסרטים כחולים. בכל אופן, כתבת ספר. כן. באורך מלא. כן. וזה היה לא, זה היה שלב די מתקדם בחייך. כן. כל השנים כתבת? לא, לא. כתבתי פה ושם דברים קצרים שלא לא ראיתי בהם עניין בסופו של דבר. והיה לי קטע בחיים שבו הרגשתי שאני צורך. רוצה וחשוב לי, וזה פרץ. זה היה אוטוביוגרפי במידה מסוימת. בכל זאת היה שם אהבת תראה, מוסיקה. תראה, הרי השאלה והתשובה האלה מוכרות לכולנו. נכון. אין איש שכתב, אני בכוונה לא אומר סופר שלא שואלים אותו אם זה אוטוביוגרפי, ואין סופר שמאשר. רובם מכחישים, אני לא מאמין שאפשר להכחיש דבר כזה, יש בספר יסודות אוטוביוגרפיים שיצאו מכלל שליטה, בוא נאמר, ולכן זה לא זה. האם זה היה יצר תקופתי או שאתה ממשיך לכתוב? זה נמשך באופן תקופתי, היצר. אשר לכתיבה, אני ממשיך ומפסיק, ממשיך ומפסיק, ואני מחכה לאיזשהו, לא יודע, אין זמן. זה תירוץ גרוע שאין זמן. אני זוכר שקראתי פעם ברעיון איתך, שאתה אפילו ציינת על מה אתה כותב. זה היה, נדמה לי, הלך להיות ספר קצר יותר, שעסק בענייני מגפה? אמת. מגפת המילים. מגפת המילים, כן. באותה תקופה של אותו רעיון, כשהתבטאתי, זה באמת היה מגפת המילים, שאני הרגשתי שכאן, בנושא הטעון הזה של המילים, באותה תקופה במדינת ישראל, קורים דברים גרועים מאוד. אבל העניין התמתן והלך לכיוונים אחרים, והוא עוד קיים והוא עוד לא גמור, אבל הוא ייכתב. ועכשיו, לסיום, אני רוצה לשאול אותך, אתה סולד מתרבות פופ? כי אתה לא היית מזוהה עם התחום הזה אף פעם. האם זה משום שזה אף פעם לא דיבר אליך? תראה, אני ניסיתי להתקבל לביטלס. מאז שנדחיתי, היחס שלי אמביוולנטי. לא, אין, זה אבסורד לומר שאני אנטי או משהו כזה. יש לי בעיה עם תקופות, בוא נגיד. אתה מעדיף את גרשווין על לא, מקארטני? לא הייתי הולך לקיצוניות. הייתי אומר שחשובה לי המלודיה, במידת מה. וחשובה לי ההמצאה, המקוריות, הגיוון. ושנוא עליי, שנואה עליי המונוטוניות והרעשנות לשמה.
ואתה יכול להעביר מזה גם, גם טקסטים, אגב, לא רק על, על מוזיקה. ואנחנו, אפרופו טקסט, חייבים לסיים, ואנחנו נסיים במשהו שאתה התחלת ואני המשכתי לפני המון שנים. מפגש אומנים, בזמן מלחמת יום כיפור, אתה עשית את התוכניות הראשונות מתל אביב, בזמן המלחמה. בשידורים חיים, ערב ערב. כן, ואחר כך אני עשיתי שידורים חיים כל שבוע מירושלים. נכון, עד שמישהי אמרה משהו, ומאז אין תוכנית. ומתוך אחת התוכניות הראשונות שלך, אנחנו נראה אותך מערך את גילי אלמגור באולפן, ואפשר לראות את חנה מרון ברקע. ואני רוצה להגיד לך תודה. תודה לך. היה כיף לארח אותך. גם לי, תודה. ואני רוצה להגיד גם לכם שלום, ולהזכירכם שיש לנו טלמסר לבקשתכם. אנא התקשרו ובקשו 055-331-91. ערב טוב לכם, להתראות בשבוע הבא, מעתה ימי חמישי, בהילוך חוזר. ביי. נעבור עתה בשידור ישיר אל מפגש אומנים בתל אביב. ערב טוב, באולפן בתל אביב, ללא הכנה מוקדמת. אנחנו מפגישים אתכם עם אומנים שהגיעו לכאן בין הופעה להופעה בגזרות השונות של המלחמה. חלקם הגיעו הנה ממש ברגע האחרון, מישהו הגיע ממש על הטמפרטורות של דרום סיני שראינו זה עתה. אומנים שונים, קטעים שונים, סוגים שונים של בידור, בעצם לא הכל בידור, בעצם לא בכל אני בטוח בשלב זה. הדברים לא הוכנו מראש כאמור. האורחת הבאה שלנו היא גילה אלמגור, ואני מבין שאת הרבית להופיע בימים האחרונים במקומות שונים לפני החיילים. איפה היית? היינו למטה במותר לומר מרחב שלמה. אמר. כן. למטה? למטה. בכמה מקומות הופעת? הופענו בערך כ-5 הופעות ליום, זאת אומרת במקומות שונים. ואנחנו בחוליה אחת, בני וישראל, הדודאים, אורי לוי ושלמה וישינסקי, אנוכי וציפי פליישר, המלווה שלי, ואין לי קול. את הופעת עם מיקרופונים משוכללים? לא, בלי מיקרופונים, בלי מיקרופונים, ורק לספר לך שההופעה האחרונה אתמול הייתה בשעות הקטנות של הלילה, ומוארים על ידי פנסקיס בעלתה מוחלטת, שלא לדבר על מיקרופונים. טוב, אז אולי אני צריך להציג אותך כזמרת בעלת הקול המדברי. כן. שתשאיר לנו הערב משירי הקברט, מועדון הזמר של לולה הקטנה. וכפי שאת הזכרת כבר, ציפור הפלאי של ליד הפסנתר. בבקשה. אפשר לקבל את השיפול לפחות, יהיה לי מיקרופון. ערב טוב, שמי לולה, לא אנגן כאן ויולה, אם תראו לי דולר, אראה לכם קסמים. לולה, לולה, הטובה, לאהוב אוהבת, אם רצית אהבה, לולה מתנדבת, היכנס נא לשעה ותוכל לצאת בדרכי האהבה, לולה